עזרנו בשם אדוני עושה שמיים וארץ. המשך לדרכנו, שיעור הקבוע באגדות הש"ס, עין יעקב. בעזרת השם יתברך, נזכה בזכות זה לגאולה האמיתית והשלמה בקרוב במהרה בימינו. אמן כן יהי רצון. פותחים בפרק שני של מסכת ברכות, ויהיה נחת רוח ליוצרנו. אמר רבי יהושע בן קורחה, למה קדמה פרשת שמע לוויה עם שמוע? אנחנו זוכים מדי יום לקרוא קריאת שמע כמה פעמים ביום, אם זה בשחרית, אם זה בערבית, אם זה קריאת שמע שעה למיטה, ובזדמנויות של מצווה. ורבותינו בחרו שיהיה סדר קריאת שמע, שמע ואהבת, אחר כך והיה עם שמוע, ואחר כך ויאמר. אומרת הגמרא, כדי שיקבל עליו מלכות שמיים תחילה באמירת שמע ישראל. באמירת שמע ישראל יקבל עליו מלכות שמיים, גם מקבל עליו מצוות עשה של מסירות נפש, מצוות עשה של אחדות השם. ישנם שש מצוות שבמחשבה. יש מצוות שבדיבור ויש מצוות שבמעשה. למשל, ציצית זה מצווה שבמעשה, מעשה ציצית. לקבוע מזוזה זה מעשה של מצווה. לתת צדקה לעני זה מעשה של מצווה. להניח תפילין ביד ובראש זה שתי מצוות, מצוות עשה להניח תפילין של יד, מצוות עשה תפילין בראש. ויש דיבור של מצווה, למשל לימוד תורה, והגית בו ימם ולילה, למשל להתפלל לפני השם כל יום. עצם המצווה להתפלל, דעת הרמב״ם במצוות עשה דאורייתא. נוסח התפילה, סדר התפילה, כמות התפילה, שחרית מנחה ערבית ועלה, זה דרך רבנן. וכן זה הדרך. ויש מצוות שבמחשבה. למשל, האמונה בהשם. כשאנחנו מאמינים בהשם יתברך. זה אמונה בלב. אף אחד לא מאמין במעשה. אמונה זה מחשבה. זה ירור הלב. שאנחנו לא מאמינים בשום כוח אחר חוץ מהשם יתברך. זה מחשבה. זה גם מצוות עשה. שאנחנו מאמינים שאין שום שותף איתו. שהוא יחיד בעולמו. זה נקרא אמונת הייחוד. מה זה ייחוד? שהוא יחיד בעולמו. אין לו שום שותף. הוא יחיד. אהבת השם, אנחנו אוהבים את השם. יראת השם, יראים מהשם. לא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, שלא להטות אחר מחשבת הלב למינות, ואחר ראיית העיניים לזנות, לשון החינוך. זה מכל זה מחשבה. שלא לגרות יצא הרע בנפשו, זה מחשבה. הנפקא מינה, מצוות שבמעשה, תלויות בזמן, נגיד ציצית. זמן שמצווה ציצית זה רק ביום, לא בלילה. זה שאנחנו נוהגים היום גם בלילה נניח, טלית קטן, ואיתה כל הזמן, זה הידור גדול, זה מצווה גדולה, זה מצוות יותר, מצוות עשה דאורייתא, וגם בפן של סגולה שבדבר. וגם בזה נתייחס עוד מעט, בלי ידע. אבל יש, למשל, מצוות תפילין. יש לו זמן, ביום, אף אחד לא עושה תפילין ב-10 בלילה, כי זה לא הזמן שלהם. אבל כל יהודי עושה תפילין ב-6 בבוקר, ב-7 בבוקר, ב-5 בבוקר, כן? וזו מצווה שנוהגת בזמן מסוים. אז כל מצווה שתלויה בזמן, רבותינו פטרו את האנשים. מה הם פטרו את האנשים? רק מצוות עשה שנוהגות בזמן. גם שבת קודש, זה משבת לשבת. ואישה חייבת בשמירת שבת, היא לא פטורה משמירת שבת, זה גם מצווה שתלויה בזמן, וזה לא תעשה. לא תעשה, נשים חייבות בדיוק כמו הגברים. מה שפטרו אותם, זה במצוות עשה. למה פטרו אותם במצוות עשה? כדי שיהיו פנויות לבית, לילדים, לעול הגדול הזה. יש בחלב הארץ חלק שביעי, פרק י"ג. התייחסנו לזה
בכובד ראש לכל הנקודה הזאת. חלק שמיני, פרק י' ד'. עניין של תפקיד אנשים באספקלריית היהדות, במבט של היהדות, מה התפקיד של אישה בעולם. תפקיד מאוד חשוב. אם זה הנאמנות שלה לבעלה, לעמוד למינו על הצרכים שלו, לשמש אותו, ילדים היקרים, הצמיחה שלהם, הגידול שלהם, הדאגה לצרכים שלהם עד הפרטים הקטנים, כביסה וסדר וניקיון ובישולים וכן זה הדרך. ולכן פטרו אותה מכל מיני מצוות שתלויות בזמן. היא לא צריכה ללכת להתפלל במניין או בית כנסת, גם לא בשבת ויום טוב, אם תרצה ומסתדר מצוין, אבל לא באופן שזה בא על חשבון השליחות שלה בעולם. אבל המצוות האלו שבמחשבה, כולם חייבים בהם. גם גברים, גם נשים. כי הם לא תלויות בזמן. אין להם זמן מוגדר ביום או בלילה. בכל רגע פנוי, מצווה להרהר במצוות האלו. לא שלחלב את השם בתחנת אוטובוס, חכה למישהו. אין לך איתך תהילים, גמרה, חומש, משנה, כלום. מה תעשה? תחשוב שיש מצוות שבמחשבה. כל שנייה שאתה חושב בהם, זה בדיוק כמו ציצית, כמו תפילין. מצווה תעשה, זה האמונה בהשם. מצווה נוספת, שלא להאמין בזולתו. לא להאמין בשום אלוה אחר, רק בו. מצווה שלישית, שאין שותף איתו. מצווה רביעית, לאהוב את השם בכל הלב. מצווה חמישית, לירא מהשם. מצווה שישית, לא תתור אחרי לבבכם וחייניכם. וכתב בזה החינוך ארבעה ענפים. ענף ראשון, שלא ללכת אחר ראיית, אחר נטיית הלב למינות, מחשבות של עבודה זרה, של הפך מדעת תורה, הפך מדעת רצון השם, אחר ראיית העיניים לזנות, שלא לגרות יצר הרע בנפשו, לא להסתכל בדברים שמעוררים וגרים יצר הרע. אחרי זה ענף ב', כל דיני ראייה והסתכלות, ראייה והבטה, בנשים ובדברים שמעורר יצר בליבו של אדם. ענף שלישי, ירהור, ונשמרת מכל דבר רע. למדו בגמרא שלא יערער אדם ביום, ויבוא עוד חס ושלום טומאה בלילה. והענף הרביעי זה מצוות עשה. זה גם ענף רביעי גם בכלל זה. זה לא מצוות עשה, זה ענף רביעי במצווה הזאת. כל דיני ייחוד. שכתב באבן העזר, שולחן ערוך אבן העזר, סימן כף ב', עושה אדם יש לו מזכירה בעסק, איזה אופן מעסיק אותה, איך יושבים בעסק, מה מותר לבקש ממנה, מה לא, תכין לי קפה, זה לא אשתך, למה שהיא תכין לך קפה, זה לא צנוע, זה לא דרך ארץ, יש לה בעל, גם מרווקה, מחר יהיה לה בעל, יש לה כתובת, גם עוד לנשואה, זה לא צנוע, אז מה אם אתה מעסיק? ענייני עבודה, בבקשה תוציא דוח כזה וכזה, ענייני עבודה, זה התפקיד שלה. יושבים באותו חדר, זה גם לא טוב. גם יושבים במקום מסוים, מקום נעול, בשתיהם לבד, אסור. צריך שבכל הרגע מי שיבוא מהרחוב יכול להיכנס. זולת אם אשתו ביחד איתו בעסק ונמצאת, אשתו שומרתו, אז אין בעיה, זה כבר לא ייחוד. ועוד הרבה פרטים בזה. יש ייחוד במעלית או אין? עכשיו אתה עולה באיזה מעלית, 20, 30 שניות, חצי דקה, דקה, עם איזה גברת לבד. אישה נוסעת בערב באוטובוס, קו פנימי, נשארה לבד באוטובוס עם הנהג, יש ייחוד או אין ייחוד? אישה נוסעת אפילו צרכים אישיים שלה, לפעמים במונית, יש ייחוד או אין ייחוד? מתי מותר לקחת אישה, מתי אסור? מה התנאים לכל דבר? זה נקרא דיני ייחוד. זה לא מדאורייתא, זה דוד המלך גזר על ייחוד של פנויה. אחרי שהיה תקלה של אמנון ותמר, עמד ייחוד, דוד ובדינו וגזר חרם. אוי ואבוי, מי שהתייחד עם אישה. אם היא נשואה, בעלה תמיד מותר איתה. גם
בהיותה נידה, בימים של נידה, אז לעניין מסוים אסור, אבל אין בעיה להיות לבד בבית, בחדר, כי הם נשואים. יש נאמנות שלהם. אבל כל זה, בכלל השם, שש מצוות שבמחשבה. וזה ממלא כל רגע. ואדם שזוכה בשש מצוות האלו, ממשיכים עליו הרבה הרבה הגנה משמיים. וזו זכות גדולה מאוד. אז אומרת הגמרא, למה הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, קריאת שמע קודם, שם שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני, אחד. מה זה אחד? אחד, יחיד ומיוחד. הוא אחד, אין שני ואין שותף עמו. הוא יחיד שאין שותף איתו. ואין שום אלוה אחר מבלעדיו. אז זה אחד משש מצוות. וגם אחדות השם. אחדות השם, וגם שאין אלוה אחר. ואחר כך, ואהבת, אהבת השם. כבר שלוש מצוות. אז מתוך עולם מלכות שמיים הזאת, מקבה עליו עול מצוות, שזה בפרשת, והיה עם שמוע. לכן צריך להקדים עול מלכות שמיים לעול מצוות. אומרת הגמרא, והיה עם שמוע, למה קודמת לויומר? פרשת ציצית. למה? אומרת הגמרא, כיוון שהיה עם שמוע עוסקת מצוות תלמוד תורה. ותלמוד תורה נוהג בין ביום ובין בלילה. ללימוד תורה אין זמן, ולהגיד בו יומם ולילה. יש אדם יכול לקבוע 10 דקות ביום, אבל הוא מדויק על 10 דקות. יש אדם יכול לזכות שעה, יש אדם יכול לזכות 3 שעות, יש אדם יכול 9 שעות, יש אדם 15 שעות, יש אדם יכול שעתיים בשבוע, זה גם טוב. אבל בכל רגע פנוי, אשרי אדם, שתופס את הספר בידו. היום בדור שלנו, שהעולם צעד בהרבה צעדים בכל מיני תחומים, אז יש גם את האפשרויות של המדיה. אדם יכול לשמוע שיעור קבוע, כל יום בשעם קבוע, חכם. לפעמים יש מה שנקרא אצלנו רגע של אור. 3 דקות תמצית של איזה שיעור, שזה יסוד בחינוך ילדים, זה יסוד בהלכה, בחסידות, בהנהגה, בקדושה, ביראת שמיים. אדם שעה קבועה, פתאום 8 בערב, בום, טלפון מצפצף, מצלצל, מקבל איזה שיעור קטן. מיד מקשיב לשיעור, זה זכות גדולה. אתה נוסע באוטו, אפילו לעבודה, חוזר הביתה, קניות. כבר אתה באוטו, במקום להיות בטל, תדליק את הטלפ. תחבר לשיעור תורה, וקח רב אחד קבוע, תשמע רק אותו. ותתמיד, ותלך באותה מנגינה. קצת הלכה, קצת משנה, קצת חסידות. כך אדם נהיה טהור, נהיה קדוש, נהיה כלי קודש, לשרת בקודש. אז ויומר, למה והיה עם שמוע נוהג לויום, קודם לויומר? שהיה עם שמוע עוסק מצווה תלמוד תורה. תלמוד תורה נוהג בהם ביום ובהם בלילה. אבל ויומר, פרשת ציצית, אינו נוהג אלא ביום בלבד, שנאמר, וריתם אותו, וזכרתם, כל מצוות אדוני ועשיתם. בגמרא שלנו שבת כ"ז אמרו וריתם פרט לכסות לילה. שמיכה, פיג'מה, עכשיו לא מגיע לשים בלילה, שינה חייבת בציצית. למה וריתם? דווקא זמן שיש בו ראייה, שרואים ביום שיש שמש ויש אור. אבל בלילה שיש חושך, בכלל, לא בכלל זה. יש גם וריתם, וזכרתם ועשיתם. אמרו רבותינו שבמצווה ציצית יש את סגולה של הזיכרון. מי לא צריך זיכרון? נזכור את המצוות. לכן קבלה בידן מאבותינו, ככה היה אבא עטרת ראשי, רבי יורם מיכאל זכרונותיו לברכה, היה רגיל במצווה הזאת. לפעמים היה שוכח משהו, היה מתבונן בציציות. היה מחזיק את החוטים של הציצית ביד, מתבונן בהם דקה שתיים ונזכר. היה אומר, וריתם וזכרתם מה עשיתם. הראייה מביאה לידי זכירה, אדם רואה את הציצית, נזכר במצוות,
והזיכרון מביא לידי העשייה. ממשיכה הגמרא, מעניין לעניין באותו עניין. פרשת ציצית, שסגולתה זה לזכור את המצוות ולקיים אותה. מה הקשר שלה לקריאת שמע? מפני מה קבעוה בקריאת שמע? הרי היא לא מעניין קריאת שמע. קריאת שמע מהותה, קבלת על מלכות שמיים, קבלת על מצוות, מצווה ציצית, זה מצווה אחת. אז מצווה אחת מכל המצוות. אז אמרת הגמרא, אולי נחשוב, אולי בגלל הזכרת יציאת מצרים שיש בה, שחובה להזכיר יציאת מצרים בימים ובלילות, כמה וכמה פרשיות מזכירות יציאת מצרים. הרבה פרשות נזכרת יציאת מצרים. אז אם הרבה פרשות, מה נבחר פרשת ציצית? למה ציצית דווקא? אמר רב יהודה בר תחביבה, הוא היה מתלמידי שמואל. שמואל היה רופא, והיה מחשובי תלמידי רבי, רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא חותם המשנה, הוא היה דור אחרון של התנאים, והוא אסף וקיבץ כאמיר גורנה את כל חכמי ישראל, והושיב אותם, והיה דולה מכל אחד את הידיעות שלו. והושיב הרבה חכמים וסופרים, וכתבו המשנה. הוא סידר לסדרים, שישה סדרי משנה, למסכתות, לפרקים, לנושאים, לעניינים. באו תלמידיו הקדושים, כל אחד מהתלמידים, אחד או שתיים, והתחברו ביחד, וחיברו כמה חיבורים בזה, סביב זה. כל מיני חלקים מדרש בעל פה שהכל יצא מהמשנה. אם זה... תראו כמו שמפורט ומורחב יפה בהקדמה של אדוננו הרמב״ם ביד החזקה. אז אומר שמואל, היה מתלמיד רבי, מפני שיש בה חמישה דברים. לעולם עיקר הטעם לאמירת פרשת השם מפני יציאת מצרים. אז מה תשאל? יש הרבה פרשות נזכר יציאת מצרים, פרשת ריבית, משקלות, ועוד הרבה מקומות נזכר יציאת מצרים. בציצית יש חמש מעלות. א', מצווה ציצית, יציאת מצרים, עול מצוות, אפיקורסות, אירועי עבירה ואירועי עבודת כוכבים. זאת אומרת, כמו ביש למענת לאט, עול מצוות דכתיב, וריתם אותו, שחרתם כל מצוות עוד מלאי, ציצית דכתיב בסולם ציצית, יציאת מצרים דכתיב אשר ציתי אתכם. אלא אפיקורסות, אירוע עבירה ואירוע עבודת כוכבים מנהלן. איפה הם כתובים בפרשת ציצית? אומרת הגמרא לתניא, אחרי לבבכם זו אפיקורסות. כן, הוא אומר אמר נבל בליבו אין אלוהים. אחרי עיניכם זה ערעור עבירה. שמתחיל בעין, כמו שכתוב בגמרא ירושלמי. העתיק אותה רבנו הטור להלכה. שתחילת העבירה היא בעין. למה? שהעין רואה והלב חומד. כלי המעשה גומרים. לכן אדם שרוצה שאף פעם לא ישלוט בו עין הרע, ואף פעם לא יחסר לו פרנסה, אף פעם לא יסתכל במקומות לא צנועים. לא להסתכל במצבים לא טובים. למה? שאיך שהעיניים רואות דברים לא טובים, עובר זץ מיד על הנשמה, וסותם כל חלק טוב בשפע שיורד לאדם ומחבא את כל המזל של האדם. מה זה מזל? יש מלאך אחד שממונה על כל דבר. על כל עשב יש מלאך שממונה עליו. קל וחומר על כל אדם. וברגע שאדם זוכה לזה שפע, מאיפה זה עובר? אם אדם כלי טוב, זוכה זה מיד יורד לחשבון הנכון, למקום הנכון. אם אדם פוגם בדברים מסוימים, מסתלקים מעליו כל ההשפעות. וזה מסוכן מאוד. גם יוסף הצדיק, שקידש את העיניים שלו מאוד. בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. גמרא אמרה, אל תקרא עלי עין, אלא עולי עין. יוסף לא פגם בעיניים שלו, לא הסתכל בבנות לא צנועות, בדברים לא טובים שמגרים את שערה בנפשו. מה הוא זכה? שלא שולט בו עין רע. אף אחד לא יכול להזיק לו. ומי
שהולך בדרך הזאת, אף פעם לא יניזוק. אף פעם לא יניזוק. אף אחד לא יכול להתקרב אליו. וגם זה נמצא כאן. וכן הוא אומר, אמר נבל בליבו, אז תחילת העבירה אחרי עיניכם זה יראו עבירה. למה שהעיקר העבירה מתחילה בעין? למה? כמו שאמרנו קודם מהטור, שמירושלמי, שתחילת העבירה היא בעין שהעין רואה, אחרי שהעין רואה התמונה עוברת למוח, הלב חומד, ואז כלי המעשה גומרים. אבל אם העין לא הייתה רואה, הלב לא היה חומד, הלב לא היה חומד, כלי המעשה לא גומרים. בואו ניקח את זה לעניין אחר. תראו היום כל העולם עובד, כל הפרסום והתפוצה עובד על תפאורה. כך מוצר הכי טעים שיש, אם העטיפה שלו לא תהיה מושכת, הוא לא ימכור את עצמו. הוא לא ימכור את עצמו. תראו כמה חברות משקיעות הון עתק בעטיפות, באריזות. יכול להיות שהמוצר שלהם יש לו טעם של חול. פעם של סבון, של אקונומיקה. אם יש לו עטיפה טובה, לפחות את המכה הראשונה הוא ייתן. נמכור את המיליון הראשונים, אחר כך ישתדרג בטעם, יעשה תשובה. אבל בינתיים, את הלקוח הוא ימשוך. לך תעשה סיבוב בסופר, תראה. מי קונה יותר? עין קונה. עין קונה. זה אומר מעורר תשוקה וחמדה, ואחר כך היד כמו מגנט המשכת, התוצאה העגלה מתמלאת. מתמודדים בקופה יפה, בסך הכל הכל בסדר. אבל איפה זה ניכר? בעטיפה. אותו דבר גם בעניינים האלו, שאיפה זה ראינו את זה שמשון, או יומר שמשון, אפילו שהיה קדוש מאוד, היה צדיק מאוד, היה גיבור. הגבורה שלו לא הייתה גבורה רגילה, היא לא הייתה גבורה טבעית בכלל. הייתה גבורה על-טבעית, הייתה גבורה על-אנושית, הייתה גבורה נדירה מאוד, הייתה לו גבורה שאין דומה לה, אין דומה לה. רבותיי, הבן אדם, יום אחד הולך לילה אחד, עוקר את השערים של עזה, 30 אמה, 20 מטר, 15 מטר, ברזלים, פלדות. תשמע, כמו שתראה בן אדם עכשיו הולך, מרים בניין 20 קומות, עוקר אותו לבד. בידיים מרים אותו, הולך, חוצה 30 קילומטר, מניח אותו. ברמות האלו, זה לא נתפס בכלל. אין מנוף היום שיכול לעשות מה 60 שנה נעשה לבד. והיה איש אחד, מכה בהם מכות נוראות. יום אחד צד 300 שועלים. אני לא יודע, בכל המדינה אם יש 300 שועלים. צד 300 שועלים. בימי סיוון, כל השדות, מלאים, מטר וחצי גובה חיטה, שתי מטר גובה עצום, כל הסחורות עמוסות, יער ככה, חודש אחרי פסח, שלוש שבועות, כל השדות עמוסות, שפע, שפע, שפע. לקח אותם לשלוש בצהריים. חיבר עם הזיכרונים, כל שתיים, את הזנבות שלהם ביחד. וקשר לכל שתיים, כל זוג, לפיד, לפיד איזה חצי מטר, הפך אותו כלפי מטה. כמו זנב כאלה, כלפי מטה, קשר שתי זנבות ולפיד ביחד עם הזיכון. 150 זוגות של שועלים. ו-150 לפידים, הבהיר את כל הלפידים, שלח אותם. תפוס אותם כמה, חמישה ערים של פלישתים, כל הסחורה מסביב, כל בסדר. תוך שעתיים מכת מדינה. העלה את כל הערים שלהם באש. לא יכלו עליו, איש אחד, לא יכלו עליו. יום אחד הוא היה הולך בדרך, הוא היה עייף וצמא. לא היה לו שום דבר איתו, לא היה לו אקדח, לא נשק, לא סכין, לא כלום, כלום, כלום. קמו עליו 1,000 ערבים, 1,000 מחבלים על אדם אחד, 1,000. לא היה לו כלום. היה שם איזה חמור מת בצד, הלך לחמור, תלש לו את הלחי. מה זה לחי של חמור? מה יש בה? עם הלחי הזאת, היכה את האלף איש, הרג את כל האלף. רבע שעה חיסל את כל האלף. היה מבסוט, חיבר שיר, איך יהיה חמור, חמור חמות, האם היכיתי אלף איש. התחיל לשיר ולרקוד לעצמו. היה עושה שמות.
אף אחד לא יכל עליו. והיה חתיכה של קדושה, היה נביא, והיה קדוש, היה משה ודן. מי הפיל אותו? העיניים. יום אחד הולך אמור לאבא שלו, אותה קח לי, כי היא ישרה בעיניים. אמור לב הזאת, בנות פלישתים. פלישתים זה ערבים, ישמעאלים. מה נגמרו? תמו בנות ישראל. נגמרו בנות של עם ישראל יפות, צדקניות, צנועות, מבורכות, טהורות, לא רואו שום צורה של שטות, נאמנות. נאמנות, נאמנות. יש יותר מנאמנות של אישה לבעלה. ולא גויים לא נאמנים. נאמנים לכסף, נאמנים לתאוות שלהם, לא לשני. אישה יהודיה פשוטה, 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 היא נאמנה לבעלה. עד טיפה דם האחרונה היא נאמנה לבעלה. יש יותר מנאמנות של אישה, יש את נאורים לבעלה. זה יותר מכל דבר. איפה יש דבר כזה? הוא לא מקשיב. זה היה חלק מהמכה של הצעירים. הם חושבים, הם בני 19, הם חושבים את עצמו כמו בני 70. כאילו הם יודעים הכל. הם לא צריכים ללמוד כלום. הם עמוסים בידיעות. הם עמוסים בריקנות, לא בידיעות. הם עושים טעויות חמורות. ויש שלב שהם לא מקבלים. וזה מאוד מסוכן השלב הזה. לכן אדם צריך להרגיל את הילדים בכל שלב. תמיד אוזן קשבת ולהיות כלי מקבל. זאת שני, גם אבא צריך להיזהר והאמא צריכה להיזהר, לא להכביד עליהם מדי. לשמור על הטעם הטוב כדי לשמור תמיד שיהיו כלים מקבלים. אבל מי שמילדות לא הורגל בחינוך טהור, קשה מאוד להכניס את זה בבגרות. לכן כדאי בחינוך לא להתפשר. מאפס, חינוך הכי טוב שיש, הכי מדקדק, הכי חרדי שיש. וזה לא להתפשר, כי בזה תלוי כל העתיד. ובזה השם יש מדקדק. הוא לא שמע, הוא לקח אותה. טוב, תעקש. הוא אמור להתחתן. לא אומרים, אבא שלו נשוי. בסוף יעקר אותו משתי עולמות. עקר אותו משתי עולמות. יום אחד יאמר אותו, תגיד לי מה הכוח שלך. הוא לא מגנה לה. התחילה לשגע אותו, הייתה מייסרת אותו ייסורים של מוות. כל מיני רגעים משתמטת מתחתיו, עושה לו נזקים בלתי הפיכים. רצה למות מהצער שעשתה לו. וזה הרשעות שלהם. שלושה סימנים באומה הזו, בעם ישראל, רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. מי שאין בו את השלושה סימנים של רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים, סימן שיש טעות בשורש. יש שם איזה גוי בדרך שהשתרבב, אולי איזה אמא שבגדה, אולי איזה... יש שם איזה טעות. לא יכול להיות יהודי שאין בו רחמנות. רחמנות, בושת פנים, זה סימנים של סימני יסוד, זה מרכיבי יסוד של עם ישראל. זה מרכיבי יסוד של עם ישראל, זה מידות האלו, גמילות חסדים. זה נטייה טבעית של כל יהודי. אמר בתניא בפרק א', זה מעצם הנפש הבהמית. זה לא מידות טובות שבאות מהנפש האלוקית. הרחמנות, בישנות וגומלי חסדים אצל יהודי, זה שלוש מידות טובות, זה מידות טובות שבאות מצד הנפש הבהמית. זה בכלל לא מהנפש האלוקית. זה מהבהמית עצמה, הנפש הבהמית של יהודי, יש בה מידות רעות ויש בה גם מידות טובות. וגם מידות טובות שבנפש. תראו בתניא סוף פרק א'. היה מתרץ לכל מיני תירוצים מניסתת כל הניסיונות. עד שירדה לחיים ברמה שהיא כבר קץ בחייו. ואז גילה לה את האמת כל ליבו, והיא מכרה אותו. היא מכרה אותו לערבים. והוא ישן, וגילה את כל השיער שלו, שם היה הכוח שלו, ותש כוחו, מסכן כמו נקבה. התעללו בו התעללויות אכזריות מאוד, וניקרו את שתי העיניים שלו, עשו לו נזקים קשים, מסכן יצא בעולם לא טוב. אז אמנם, רגע לפני שהוא יצא מהעולם, ביקש מהשם שיעשה איתו חסד, ועשה איזה, עוד איזה מכה, נתן לה מכה כנגד כל מה שעשה בחיים. היה בניין ענק, היה בו
מעל 10,000 בני אדם, בתוך הבניין. היה כמות עצומה של בני אדם. יש שתי עמודים מרכזיים של הבניין, תפס את שתיהם, ביקש מהשם חד פעמי שייתן לו, נקמה על שתי העיניים שעקרו לו, ואין לו עיניים. עקרו לו את שתי העיניים עם עולר. עוד אכזריות. אשתו עשתה לו את זה. תראו מה זה, כמה מסוכן ללכת אחרי העיניים. הלך אחרי עיניו, נקרו לו את העיניים. תפס שתי עמודים, אחד, שתיים, שלוש, שם, יחוד קודשה ברוך השכינתה, בום, עקר את כל הבניין. התמוטט את הבניין והרג אז בתוך הבניין ועל הגג כמות בני אדם שהיו כנגד מה שהרג כל החיים. עשרות אלפי בני אדם הרג אותו. כולם מתו, אבל גם הוא מת. מי הרג אותו? יכל לחיות המון שנים. הוא יכל להיות גואל של עם ישראל. הוא יכל לגרום שתבוא הגאולה ולהביא את עם ישראל למקום הרבה יותר טוב. דבר אחד פספס שהלך אחרי העיניים. לכן לימדו לנו פרשי ציצית, וראיתם, זכרתם ועשיתם. אדם יכול להגיע לכל המעלות שבעולם, יכול להגיע למלכות, להנהגה, לעושר, לקדושה, להשראת שכינה, לרוח הקודש, לכל סוגי המדרגות הרוחניות והגשמיות, מי מאבד את כולם ממנו? חטא של העיניים. שאף פעם, אף פעם לא לחטוא בעיניים, אף פעם. אדם מתרגל לשמח מה שנתן לו השם, ולהיות שלם בזה כמוצא של הרב. תראו כל מה שאמרתי לכם בשתי משפטים. אחרי עיניכם זה הרהור העבירה שמתחילה בראיית עין, שנאמר, ויאמר שמשון אל אביו, אותה קח לי, על אף שהייתה גויה, ערבייה, מרשעת, בנות פלישתים, כי היא ישרה בעיניי. הידי ראיית העין נמשך להרהור העבירה מסכן. מסכן משם היה סוף לא טוב. שאתם זונים, מה זה זוני? זה ירוע עבודת כוכבים. וכן הוא אומר, ויזנו אחרי הבעלים. מה זה ויזנו? שהם עזבו דרך האמונה שלהם. הם הלכו, עזבו דרך האמונה שבהשם יתברך והלכו אחרי פסל, אחרי עבודה זרה. משיכה הגמרא הקדושה. תניא סמכוס אומר, כל המעריך באחד. זה מקריאת שמע. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אבל במילה אחד, נראה קצת, אחד. שם טוב, שאדם מלבד כוונה שפשט, אחד יחיד ומיוחד, זה א', ח', זה שבע רקיעים בשמיים ועוד הארץ, זה שמונה, שהוא שולט בהם. אחד יחיד ומיוחד, שבע רקיעים בשמיים וארץ, הוא שולט בהם, וד', ארבע רוחות העולם. טוב שאדם גם ימסור את עצמו במחשבה, שמע שהוא מסור את עצמו על קידוש השם, לסקילה, לשריפה, להרג וחנק. וזה מועיל לאדם להרבה עניינים. עם ההילולה של רבנו אריה הקדוש, הוא לימד שמחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. לפעמים אדם חתם, וזה אבון, והתחייב בשמיים סקילה, או שריפה, או הרג, או חנק. אז היום אין בדין, אבל בשמיים הנשמה שלו חייבת. עכשיו כל עוד שיש את הכתם הזה והפגם הזה, שום מצווה שלו לא יכול לעלות למעלה, יש לו עיכול גדול על החשבון. אז גם קשה שיבוא גאולה בשביל האדם הזה. גם השפע שבא אליו עובר הרבה ייסורים. אדם מוסר את עצמו במחשבה על קידוש עם שמיים, כמו שכל הסידורים שלנו הספרדים, בפרט בכל רינה. במהדורות החדשות סידרנו את זה מאוד יפה. אז מוסר את עצמו שמה, מעלה עליו כאילו התקיים בפועל, בבית דין שבירושלים, בזמן בית המקדש קיים, כאילו התקיים בו בפועל. ואז אותם כתמים זזים מהנשמה שלו, יש אפשרות שיזכה להשגה גדולה. לפחות לקראת שמע על המיטה, שיש בזה תיקון עצום לפגם הברית, כל מיני סיטואציות. תניא הסמכוס אמר כל מעריך באחד, שבפסוק שמע ישראל, מעריכין לא ימיו ושנותיו. כמה שווה ארוחות ימים ושנים? איפה קונים את זה? איפה קונים? חיים. הנה, נאריך במילה אחד, רק שלא יקרו מסתיק. אמר רב, אחבר יעקב ובדלת אחד. גם נדגיש, שתלו חז ושלום ישמע, חז ושלום רש. עוד דלת ולא בעוד חית.
שכל עוד הוא אמר את זה, דלי, תן משמעות למילה אחד. זה לא אין משמעות, אחד. אמר רב אסי, בלבד שלא יחטוף בחץ. להגיד את זה כאילו בשווה. עד ארבעי נשמע שאומרה בקמץ, אחד. נפשיחה גמרה, רבי ירמיה ויתיב כמד רבי חיה. כמד רבי חיה ברבה. חזיה, ראה רבי חיה ברבה את רבי ירמיה, דאבה מעריך טובה במילה אחד, המעריך הרבה. אמרה לרבי חיה, כיוון דאמליכתה למעלה או למטה לבא רוחות השמיים, תאו לא צריך אחד. כיוון שכיוונת במילה אחד, שהקדוש ברוך הוא מושל בכל העולמות, בשמיים ובארץ, לא צריך יותר מזה. כלומר, שלא יהיה סבון, הוא טעם הטוב. זה כמו מלח. תשים כפית מלח בסיר, טוב, כף, טוב. תשים קילו, החומצה. זה לא, הוא טעם הטוב, כל דבר הוא טוב. אמר רבי יוסף, קצת עכשיו מלכות קריאת שמע. פרקדן לא יקרא קריאת שמע. יש אומרים, זה פרקדן שוכב על הגב. יש אומרים שוכב על הבטן. אף פעם לא טוב. לאדם, לאיש, לגבר, לזכרים, לישון על הגב ולא על הבטן. זה פגם גדול מאוד. זה גורם גם על פי ההלכה, גם על פי הרפואה, גם על פי הקבלה. התייחסנו לזה בחלב הארץ, חלק א', פרק ב'. פרק ב' כולו עוסק בעניין השינה. למה צריך שינה, מה זה שינה, כמות השינה, ועוד הרבה סביב השינה, וסוגיות הלכתיות שקשורות בשינה. זה גורם לכמה וכמה נזקים לא טובים, גם גשמיים, גם רוחניים. גם זה שורה, גורם שהרבה קליפות ומזיקים ישרו על האדם, וגם עלול להחטיא אותו בעבון הנורא של קרי, וזרה לבטלה. הגב ששוכב על הגב, מתחמם השדרה, והכליות במערכות, וגורם למצבים לא טובים. גם זה מעכב מאוד במערכת העיכול. ועושה עוד הרבה בעיות רפואיות אחרות וגם סכנות רוחניות. לכן הנכון תמיד לשכב רק על הצד, רק על הצד ובעיקר על הצד שמאל. בפרט אחרי אוכל. תראו למשל, אחרי שאדם אכל ארוחת השינה, כמו נגיד חמין, אם ישכב על הצד ימין, הוא יקום חנוק בצרבת. לא יכול לנשום. כל האוכל עולה לו למעלה, עומד למעלה. למה? כי הוא גרם לזה. אם ישכב על השמאל, המפרש על הרמב״ם כתב שם, בכל דעות, שישכב על השמאל גורם לחמם את כל מערכת העיגול. אגב שהמערכת מתחממת, היא עובדת טוב. איך שדמקה מהשינה, במחילה מהכבוד צריך מיד לנקביו, תוך כמה דקות מתנקה וכל הרעלים יוצאים ממנו, ואז נשאר נקי וצלול. נשאר מיושב בליבו ודעתו. אבל כשהוא שוכב על צד ימין, אז הוא גורם הפוך. לא רק לא מחמם, אפילו מכביד מאוד על המערכת. זה גורם לשחיקה. ההנהגות הפשוטות האלו גורמים לסלק הרבה הרבה מחלות מהאדם. גם עוד דבר, ברגע שהגיע הצורך שאדם ילך לשירותים, אסור להתעכב. אם אדם מתעכב עם השירותים, זה בר מינן מוליד עוד מחלות, כמו למשל צהבת, או למשל, טוב, לא כדאי לין שאני אזכיר את זה. יש רשימה לא קטנה של מחלות שהשורש שלהם, שאדם, מה שהן יקבב, או למשל, מתחיל להתפנות ועוצר. כל מיני סיבות, אם זה קטנים או דברים אחרים. כל אחד מהם גורם למחלות אחרות. כבר כתבו בזה כל רבותון הפוסקים, שאסור לעכב את היציאות. איך שצריך, מיד להפסיק. מיד אותו רגע להזדרז, גם זה לא דחוף. כמה שאדם יכול, לכן אחד מהמצוות הגדולות שיש, תמיד לפני תפילה, גם שהוא יודע שלא צריך כעס רגע לבדוק את עצמו. למה? כדי שתתכונן דעתו, שתתיישב דעתו, ובזמן שהתפילה לא יהיה שום עניין של הפסקה. בכל מקום פרקדן לא יקרא קריאת שמע, לא כבוד, זה קצת גנות, זה לא דרך ארץ. אתה קורא קריאת שמע, אתה מדבר עם השם, במצב של גסות, זה לא מכובד. אז אומרת הגמרא, מדייקת, מי קרא עוד או לא יקרא, המגנה שפיר דמי, מה מותר לשכב על הגב? והבי רבי יהושע בן לוי, והרבי יהושע בן לוי, לה התאמן דגן היה פרקיד, רבי יהושע בן לוי היה חסידה קדישה. רבי יהושע בן לוי הוא היה אחד היחידים בעולם שהצליח להגיע למדרגה
שנייה אחת. הגיע למדרגה שהוא שלט על מלאך המוות. נגיד משה רבנו שלט עליו. יום אחד הגמרא מספר, רק לסבר את האוזן, רבי שמעון בן לוי תפס מלאך המוות באמצע פעילות. בוא הנה. המלאך מפחד ממנו מאוד. במדרגה כזו גבוהה, גם המלאך פחד ממנו. מה אתה עושה עכשיו? הוא אומר לי, באמצע העבודה, צריך לקחת כמה, הגיע הזמן שלם. בוא הנה. פה נמצאים יהודים פה. תביא דוד את הסכין, אני צריך לבדוק אותה. איך אתה שחט אותם? סכין כשרה או פגומה, אתה לבדוק. סכין שלא פגומה. אתה עושה נבלות, בדק את הסכין, אמרו, נשבע לך בשם השם, לא מחזיר לך אותה. איך תקפוץ? הלך לשמיים, התחיל לבכות, להשתולל, אין, כמה עניינים גדולים. עד שהקדוש ברוך הוא הצליח לרצות אותו. לא היה קל לרצות את רבי יהושע שיחזיר לו את הסכין. היה גדול מאוד. היה הרבה עניינים. רבי יהושע בן לוי, חס ושלום, חס מהכבוד, קילל, השם ישמור, מי ששוכב על הגב. רק ברבותינו הפוסקים כתבו, מתי זה? מי שדרכו תמיד ככה. לפעמים אדם עבד עבודה קשה פיזית, הרבה שעות, בשמש, כל מיני מצבים, הוא 10 דקות חייב להימתח, מה שנקרא. אז יש מי שקצת צידד להקל, או יש גם מי שצידד להקל, אדם בעל בשר. והוא קצת מעט מטה טיפה לכיוון רג, אבל טיפה מטה מצד הגודל שלו, גם יש קצת יותר מקום להקל. אבל מי שיכול למנע בזה עדיף. כדאי לראות מה שכתבנו בעריכות, בחלק א', פרק ב', של חלב הארץ. שם התייחסנו גם לנושא של חינוך ילדים, באופן הנכון לזה. איך להוליד בהם יראת שמיים. אז אתה רואה שרבי יהושע בן לוי הקפיד על זה, והוא קילל את זה, כלומר זה אסור. אמרי מגינא כמאס לי שפרדמי, כאשר אדם שוכב ולא קורא, אם מטה את עצמו קצת על הצד, מותר. כמו שאמרנו, להתמתח משהו. אבל מי יקרה, לקרוא קריאת שמע ככה, כפי שמטה קצת, גם לא מכובד. נמי אסיר. כיוון, קבל על עצמו, או על עצמו למחות שמע, בדרך שררה וגאווה. והרבי יוחנן מצלי וקרא, רבי יוחנן קורא, קריאת שמע בשכיבה, באופן שמטה את עצמו. עוד הגמרא שם לרבי יוחנן בעל בשר, היה אדם גדול מאוד, פיזית גם. אז זה יותר אונס. טוב. אז עוד שתי שורות, נסיים. חוזר ואומר אמת, או אינו חוזר ואומר אמת. יחיד שקורא לעצמו קריאת שמע, אדוני אלוהיכם, אמת. שליח ציבור. חוזר עוד פעם או לא? שמתחיל אחר כך ויציב ונכון. אמר, אמת ויציב? או מספיק מה ששומעים מהחזן. מסתמך במה שכבר שמע אמת, או שהוא הזכיר אמת. אמר רבי אבא, אמר רבי יוחנן לא חוזר. רבא אמר לא חוזר. מספר את הגמרא, אהוד נח יתקמא די רבא, השם רבא אדם אמר אמת, אמת, תראה זימנה. אמר השם אלוהיכם, אמת, אמת ויציב. אמר רבא כל אמת, אמת הפסלה, יש כאן משהו חשוד. משהו לא בריא. לכן צריך להיזהר. להלכה מה אנחנו עושים? פעילים בציבור, והם, השם אלוהיכם, אנחנו שותקים. הגיע השליח ציבור, שאומר, אנחנו הספרנים אמת, והאמת השני, אנחנו מתכוונים לצאת ידי חובה מהשליח ציבור. אז השם אלוהיכם אמת, אנחנו אומרים בעצמנו, והשני, השליח ציבור, הוא אומר אותו, מוציא אותו ידי חובה. נפקא מינה, שמי שהגיע השליח ציבור, צריך לכוון, להוציא את הקהל ידי חובה באמירת אמת. אבל, אם אדם יתפלל ביחיד, נאנס, אחרי עצם הזה, כן יחזור ויאמר. לגבי קריאת שמע של המיטה, החלקו בזה. כי יש בקריאת שמע סך הכל רמ"ח תיבות. אני חוזר, השם אלוהיכם אמת, כך, בלי השם אלוהיכם אמת האחרון, יש מ"ה תיבות. רמ"ח. אבל עם השלוש תיבות האחרונות, זה רמ"ח, כנגד רמ"ח איברים. יש כאלה הוסיפו אל מלך נאמן, קריאת שמע על המיטה, זה 3 תיבות. מנהגנו, אנחנו כן חוזרים, כן כופלים, אבל זה כוונת תורה למען שמו באהבה. אז למדנו היום כמה דברים. למדנו כמה חשיבות של קדושת העיניים. למדנו חשיבות של מצוות שבמחשבה, שכל רגע שאדם פנוי, שמקשר את עצמו בהשם יתברך. מחבר את ליבו בהשם יתברך, שזה יסוד האמונה, שכל השפע שמגיע אלינו זה ממנו יתברך.
מאוזן, מפרנס, משגיח באדם, ודואג לכל הצרכים של האדם. ולמדנו גם המעלה של אדם שאף פעם לא משעה את הנקבים שלו. ויותר מהכל, כמה אדם, יש לו מעלה גדולה לאדם שהוא קדוש, ומה זה בא לביטוי? שלא מסתכל איפה שלא צריך, לא מגרה יצרה בנפשו. שאנשים כאלו, יש להם מעלה מאוד מאוד גדולה. והקדוש ברוך הוא עומד להם בכל שעה שהם צריכים. גם למדנו שמי שמקדש את העיניים שלו, אף פעם לא שורה בו ולא שולט בו עין הרע. גם שר של שכחה לא שולט באלו שיש להם קדושת העיניים. גם אף פעם לא יחסר להם פרנסה. תמיד יהיה להם שפע ועשירות. מנהלן, יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, שקידש את העיניים שלו, הקדוש ברוך הוא הפך אותו להיות הכי עשיר בעולם. קורח, מצא מטמון אחד של יוסף הצדיק, ואני חושב הכי עשיר בעולם. מטמון מכמה מטמון. שליש מהעושר של יוסף הצדיק, הקדוש ברוך הוא שלח, שאמר לימות המשיח. שזה יגרום שכל העולם ימוצף זהב. כסף וזהב יעלום, זה רק שליש מהעושר שלו. כוח מה זה? שאף פעם לא פגע מהעיניים שלו. אחרי מי שרוצה להיות עשיר, קדש את העיניים שלו. אבא עליו השלום, רבי יורם, אמר פעם, מלבד העניין של קדושת העיניים, שלא להסתכל איפה שמגרה צערה בנפשו, אמר לנו גם כמה פעמים, שזה גם שלא להסתכל בצרות עין על אנשים. ראית משהו מצליח, תסתכל עליו בעין טובה, תגיד השם יתנו ברכה. אתה אומר למישהו מזל טוב, אל תגיד מזל טוב בפה, תגיד מזל טוב מכל הלב, שבאמת יהיה לו מזל טוב. שיצליח, שיהיה לו טוב, שיעלה, שיגדל. הקדוש ברוך הוא בוחן כליות בלב. אם אתה מברך את החבר שלך מכל הלב, גם מחזיר לך ברכה מכל הלב. וזו זכות גדולה מאוד, זה כן השם. בזכות אהבת ישראל, בזכות העין טובה, קדושת העיניים, קבלת המלכות שמיים באהבה, והאמונה התמימה והטהורה בהשם יתברך, ולא מאמין שום כוח אחר ושום דבר זולתו יתברך, נזכה כולנו לגאולה אמיתית והשלמה, בקרוב ברחמים, אמן כן ירצה. Thank you.